משפחה יקרה, דורית, ישי, נדב, נועה, חברות וחברים, שותפים לדרך. ביום שלישי האחרון יוסי צלצל אליי, תמיד היה פותח את השיחה ככה, מה נשמע זה אביצ'קה? ככה הוא קרא לי. מה הסיפור הזה שהרבנות החליטה פתאום שנשים תשלמנה מזונות? אני רוצה להתייחס לזה בתוכנית שלי, הייתה לו תוכנית ביום למחרת בגלי צהל. זה היה יוסי שריד, כל סוגיה, קטנה כגדולה, הצליחה לחדור את השריון השרידי שלו ולגעת בו. ב-30 השנים של ההיכרות בינינו, היו לנו המון שיחות כאלה, על פוליטיקה, על המצב ועל הדאגה המשותפת למקום הזה. אבל השיחות הבלתי נשכחות באמת, אני חייבת להודות, לא היו על גורל האומה, אלא דווקא על המשפחה שלו, לפעמים קצת גם על שלי, על דורית שותפתו לחיים ולדרך, על כמה שהוא גאה בילדים שלו ובנכדים שלו, על המשפחה המורחבת שלו שהסבה לו אושר אדיר. אני הכרתי את יוסי שריד בשנת 84. אמרו לנו שהכוכב הגדול יוסי שריד ממפלגת העבודה אמור להגיע למשרדי מרץ, נכנס מישהו עם רגל שבוריים בגבס, מדדה כזה, והוא אמר לחדווה ולי, כל מה שאני צריך זה שולחן קטן, לא יותר מזה, תסדרו לי איזה שולחן קטן, לא צריך יותר מזה. ומאז השולחן הקטן הזה עברנו ביחד עליות ומורדות פוליטיים ואישיים, רגעי שיא ושפל, ויוסי הפך להיות לא רק שותף לדרך ואדם להתייעץ איתו בנושאים פוליטיים, אלא גם חבר. אני כואבת היום את לכתו של יוסי בפתאומיות רבה כל כך. הגעתי ביום שישי לוושינגטון, הספקתי לפרוק את המזוודה, נודע לי שיוסי נפטר, חזרתי, זה פשוט לא נתפס. אבל אני כואבת בשם כל החברים שלנו את לכתו של יוסי שריד, מנהיג השמאל, מורה הדרך האמיץ והעקבי של כולנו, מנהיג שעם כל הציניות שלו והביקורת החריפה שהשמיע, כל כך אהב את ישראל ועשה את כל מה שהוא יכול כדי שלהפוך את המקום הזה, את ישראל, למקום טוב יותר. מילים אינן יכולות להכיל את יוסי שריד. הוא בכלל עצמו היה פנומן של מילים, כישרון ענק של כתיבה ורטוריקה. מי שישב לידו היה רואה איך הוא מנקד. כל משפט שהיה כותב הוא היה מנקד, תמיד הייתה לו את היכולת הזאת לנקד. וכשהוא היה עולה לנאום בכנסת, המליאה הייתה משתתקת, העולם היה משתתק, אף אחד בכלל לא עז. ובשפתו המושחזת הוא ניסח והכתיב ערכים ועמדות שמובילים עד היום מחנה שלום, מחנה שלם. אבל יוסי לא היה רק איש של מילים, הוא היה בראש ובראשונה איש של מעשים. אני זוכרת איך הוא התנגד באומץ למלחמת הלבנון הראשונה, והוא ידע את זה למרות המחיר הכבד שישלם. וכשהוא היה חלק מממשלת רבין ופעל לסיום הכיבוש במפעל ההתנחלויות, זה כמעט עלה לו בחייו. אבל שום דבר לא עצר אותו. הוא לא זגזג לרגע. הוא לא שם על עצמו מסכה ולא שכפץ ולא התנחמד בפני אף אחד. הוא היה פוליטיקאי נקי כפיים שחשב על טובת הציבור. כשר חינוך הוא הזיז לראשונה משאבים והתקציבים מהמרכז ומהקיבוצים, מקומות רבויי מצביעי מרץ, לעבר יישובי הפריפריה, והשווה את תקציבי החינוך במגזר הערבי לזה היהודי. ובכלל, מי שהכיר את יוסי, אמר את זה קודם ישי בדבריו, צריך לדעת שיוסי היה סוג של עובד סוציאלי בנשמתו. הוא היה מנהיג מרץ, הוא היה חבר כנסת ושר, אבל בסוף הוא היה עובד סוציאלי. כל מי שצלצל אליו, הטלפון שלו היה פתוח, לא חסום, אני מתכוונת. כל מי שצלצל אליו, הוא טיפל בכל פניית ציבור, תמיד הוא חזר לאנשים. לא היה לו מושג אם הם יצביעו בעדו או לא יצביעו בעדו. בעיניי הוא היה מופת למורה, מודל של שליח ציבור אמיתי. ואני זכיתי למורה שכזה. יוסי שריד הקדיש את חייו למאבק נגד מציאות שבה ישראל הופכת לאלימה יותר ודמוקרטית פחות, למדינה משיחית, מסוגרת ופרנואידית, שמובלת על ידי ממשלות כאן בעשורים האחרונים שסותמים פיות ומחוקקים חוקים גזעניים ומעמיקים את האפליה כלפי אזרחי ישראל,
כלפי אזרחי ישראל הערבים. מציאות שבה בונים בהתנחלויות, לא פועלים לסיום הכיבוש, ולא מציעים לנו שום תוכנית חוץ מעתיד אינסופי של חיים על החרב. ויוסי בדבריו ובמעשיו, עד הרגע האחרון, נאבק על דמותה הטובה ביותר של מדינת ישראל. מחנכת, חילונית, דמוקרטית, שוחרת שלום, שוויון ואהבה. הוא כתב, ואני מצטטת, ובזה אני מסיימת, מרץ רלוונטית יותר מאי פעם, הוא כתב לפני כ-4 חודשים. בלי מרץ אין שמאל, רק ימין, טרשים ומרכז חול. דווקא במדבר יש צורך בכל קורא. שימו במדבר דרך. כמי שעומדת היום בראשות מרץ, המילים שלו הן צוואה עבורי. אני מבטיחה לו ולכם, משפחה יקרה, שנמשיך להיאבק על דמותה של המדינה שלנו שאהב, שנמשיך בערכיו ובדרכו לסמן דרך במדבר. תודה לך יוסי על הכל, נוח על משכבך, בשלום.